היום יותר מתמיד שיווך זה הכל, ואל יחשיים קרובים. ממשיכים להגיד רחוק ממשרות המקובלת שרק לדחוף מוזרים במקום להדגיש ההבניה הפנית של הקשר העמית עם הלקוח. Dental World Hungary מזיע הזדמנות יודית משנוי חציציע. שיחתה יכול פנים אל פנים עם הלקוח העתידי שרה באזור מרכז מזרח אירופי. איזו דירי טובה יותר לבנות ישים עם לקוח או סוהר מאשר לבנות אותם פנים אל פנים באופן אישי. יתרון שלי בדנטל וורד הונגרי לדואר המקנות לימוד על הלקוחה איפסה כאשר אישי עם לקוחות מקומים וחסכים יותר מצירות. ציג את המוזר של הבטרו הגדולה של הסתר תערוכה וכינוש דנטל בבודפס. תציג לך לקוחה משמונה מדינות ייפגס עם לקוחות לשיתוף תבנה לך פשור חדש בריאלתית במרכז מזרח אירופה.